לומר, יש, בוא נחזור מהתחלה, יש בתוכך רצון לחוות אהבה מוחלטת וכו' וכו' וכו', וכדי להשיג אותו, את צריכה בעצם לוותר עליו. כי תכלס, אם תשיגי אהבה מוחלטת, אז יודעת איך זה יתבטא? בכך שלא תחפשי יותר אהבה מוחלטת. איך יודעים על מישהו אם הוא השיג אהבה מוחלטת? אם הוא לא מחפש אהבה מוחלטת, כי האמת לא מחפשת אמת, והאהבה לא מחפשת אהבה. האהבה המוחלטת יכולה לחפש אהבה יחסית, אבל אהבה מוחלטת, בשביל לא לחפש אהבה מוחלטת, אני בעצמי אהבה מוחלטת, למה שאני אחפש אותה? ואתה לא מחפש את עצמך, אתה מחפש את מה שאתה לא. אז זאת אומרת, שבעצם כדי להשיג אהבה מוחלטת, את צריכה לוותר על אהבה מוחלטת. וזה, יש פה איזה פרדוקס רגשי כאילו, כי אם את תתאמצי כדי לשנות את עצמך, את בעצם חוטאת למטרה שאליה את רוצה להגיע, שאת רוצה להגיע למצב שאת לא רוצה לשנות את עצמך. בקיצור, סונדלת. ולאיפה זה מוביל? שיש לנו בעיה, שאת עדיין רוצה לאהוב את עצמך, במוחלטות, אבל את לא יכולה לגשת לשם, כי לגשת לשם זה בעצם להגיד, אני לא אוהבת את עצמי במוחלטות. וזאת הבעיה של כל בני אדם בעולם. ולכן, בינתיים, עד שתמצאי פתרון, איך את יודעים, יש פתרון בכלל, מי יודע, אולי אין פתרון. ולכן זה טריק, כי זה בעיה מאוד רצינית, כי אני חושב על זה, זה קטע רציני, אני רוצה, מה אני צריכה לעשות כדי לאהוב את עצמי תמיד? תשובה, כלום. כי אם אני עושה משהו כדי לאהוב את עצמי תמיד, אבל שאני לא אוהבת את זה של עכשיו. טוב, אז מה אני צריכה לעשות? לאהוב את עצמי עכשיו, אבל לא מצליחה לאהוב את עצמי עכשיו, אז אני רוצה לעשות משהו, אבל אם אני עושה משהו, אז אני לא אוהבת את עצמי עכשיו. זה קטע רציני. שאין לי מושג, אין לי מושג איך יש לי פתרון. אולי בכלל בעיה, אבל זאת אופציה. אבל לא משנה, בכל מקרה יש פה פרדוקס מאוד רציני. עכשיו, עד שתפטרי אותו, עד שמישהו יהיה פעם יפתור אותו, כי זה לא משהו שאומרים לך, כאילו, שתמיד, כל מהלך חשיבה, הוא בעצם דופק את התכלית. זאת אומרת, אם אתה כאילו מתאמץ, אתה כאילו מתאמץ לא להתאמץ. כאילו, אבל אני, כאילו, מה הפתרון? הפתרון, בוא נדבר, אין פתרון. בסדר, מה אכפת לך? תסבול עוד קצת. אין פתרון, נגזרתי לך לסבול. אם היית באמת חושב שנגזר דרך לסבול, זה היה הפתרון. אבל איפשהו בתוכך אתה אומר, אולי יש פתרון בכל זאת. כאילו, כי אם, תראה, תראה, אם מה שאני אומר, בוא נחדד את זה, אם מה שאני אומר היה מוחלט, הנה, מוחלט שאין פתרון, אז אני לא מחפש את המוחלט יותר. לא רוצה את אהבה מוחלטת. ואז במילה, יש לך אהבה מוחלטת, כי אם אתה לא מחפש אהבה מוחלטת, זה אומר שכבר יש לך אותה. מה זה אומר לא לחפש אהבה מוחלטת? לא לחפש אהבה מוחלטת, פירושו לא לצפות שמשהו יהיה מושלם. עכשיו, אם אתה לא מצפה שמשהו יהיה מושלם, זאת אומרת שכל דבר בינך מושלם. אם אני לא מצפה שזה יהיה מושלם, זאת אומרת שאני שלם עם זה שיש בזה חיסרון. עכשיו, אז לכאורה, אם הצלחנו להוכיח בוודאות שאי אפשר לעשות שום דבר כדי לחוות שזה מושלם, ממילא צריך להתייאש מהרצון הזה. אז ממילא תהיה, אז למה בכל זאת לא מושלם לך? כי אתה אומר, לא, קיימת דרך שאני אצליח להשיג את השלמות. כאילו, אתה לא משוכנע שמה שאני אומר נכון. זאת אומרת, למרות שמה שאני אומר זה הגיוני, שזה בלתי אפשרי להשיג את השלמות, אבל אתה לא משוכנע שזה נכון. איך אנחנו יודעים שאתה לא חושב שאני צודק? כי אם היית באמת בטוח שאין שום אפשרות, אפילו לא תיאורטית, אפילו לא בדיונית, אין שום אפשרות להשיג שלמות, אתה אומר, לא מחפש יותר שלמות, אם באמת היית מתכוון לזה, אז באותו רגע הכל מושלם. אם בן אדם אומר, אני לא מחפש יותר שלמות, אז הכל מושלם. אני לא מחפש שלמות, זה גם מושלם. זאת אומרת שבלב שלך, לא משנה למה, אבל בלב שלך אתה חושב, אתה עצמך לא משתכנע באמיתות של הטיעון שלו מוכיח שאי אפשר להשיג שלמות. זה מה שניסיתי לומר לו בגלל שזה. עכשיו אני מבין. הבנת את זה? אתה יודע. כאילו גם לפעמים שאני אומר לעצמי, טוב, אני רוצה להגיע למקום הזה שלא אכפת לי מכלום, ואני כאילו... אבל לא אכפת לך מכלום, הוא יכול להיות מרוצה מזה שאכפת לך. נכון. אתה מבין, אז אתה אומר, טוב, אז בוא נהיה מרוצה מזה שאכפת לי. לא, אבל אני לא מרוצה מזה. טוב, אז מה אני יכול לעשות כדי להיות מרוצה מזה? אבל אם אני מנסה להיות מרוצה מזה, אז אני מנסה לשנות את זה. כן, אבל אם היית, אבל אם באמת היית, אבל יש פה, עכשיו זה פרדוקס, שהוא נראה כאילו ללא פתרון בעיקרון, אין לזה פתרון. אבל אם הלב שלך היה חושב שאין לזה פתרון, הוא היה מפסיק לחפש את הפתרון. אז למה אתה מפסיק לחפש את הפתרון? כי אתה אומר, אולי יש פתרון. נכון. עכשיו, בשושו, יש פתרון. סתם, אין פתרון, אין פתרון, אבל גם אין שאלה. זה מה שרבי נחמן ניסה להסביר אלף אלפי פעמים. יש שאלה שהיא פרדוקסלית שאין לה תשובה, אבל אם אתה רוצה את האמת, אין שאלה. יש דרך להצליח להסתכל על הדברים באופן שתראה שאין שאלה. נכון. תכף נסביר.
בכל מקרה, מה שקורה זה שבינתיים עד שתצליחי לצאת מהפרדוקס, ואין לך מושג לאיפה להתקדם, אז בינתיים מחפשים אהבה יחסית. איך מחפשים אותה? בזוגיות. כי הזוגיות זה הדבר הקרוב ביותר למוחלט. אוקיי? עכשיו, ואז כשאת מפתחת עם מישהו מערכת יחסים זוגית, אז האשליה של הנה אני הולכת, לא אשליה, אז הרצון של הנה אני הולכת להשיג את המוחלט, מתלבש לך על הזוגיות, ולכן הזוגיות כל כך טובה לך. אלא מה, היא אף פעם לא מצליחה למלא את סיפוקך. כי אף פעם לא יכולה להביא אותך למוחלט, כי זה כולה בן אדם. והוא לא באמת חושב שאת מושלמת, ואת לא באמת חושבת שהוא מושלם. וגם אי אפשר שתחשבי שהוא מושלם. כי אם את חושבת שהוא מושלם, אז כולם מושלמים. כי אם הוא מושלם עם החסרונות שלו, אז למה דווקא הוא? כל אחד מושלם עם החסרונות שלו. ואם הוא יחשוב שאת מושלמת בלי תנאים, אז למה דווקא אותך? כל אחד יכול להיות מושלמת בלי תנאים. מבינה? עכשיו, אבל את מצפה להשיג, תראי, כי להשיג עם מישהו הרבה יותר קל מאשר להשיג את המוחלט. את המוחלט אין אפשרות להשיג, כי אם אני מנסה להשיג, אני כבר לא משיג, אני כבר עושה. או שיש גם תיקור, שבשביל זה אפשר לעשות כל דבר. ולבינו, והוא מזכיר לנו שלכל דבר יש שיפוך, כי הוא בחור רציני. הנה, עכשיו הוא מזכיר לנו שגם זה שיפוך. אה, הנה, אני יודע, אני יכול לפתוח טיפה. טוב, בכל מקרה, אז מה שקורה זה שאת בעצם מחפשת את הזוגיות כדי להשיג את המוחלט, לא רק את, כולם, תחפש את הזוגיות בשביל להשיג את המוחלט, וכשמתחילה הזוגיות להתפתח, בתת מודע שלך קופץ לך, כן, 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 הנה, הנה, אני הולכת להשיג את המוחלט, אז את מתרצלת כל פעם מחדש, את לא משיגה את המוחלט. ואת למה, ולמה את לא מתיישת מהרצון להשיג זוגיות? כי את לא מכירה, את יודעת כבר שזה כל הזמן את מתאכזבת, אז בשביל מה להתאמץ? מסיבה פשוטה, כי זה הדבר הכי קרוב למוחלט. את כל הזמן מנסה שמישהו להיות עם מישהו ושמישהו יהיה איתך, לא בשביל המישהו. בגלל שאת מנסה באמצעות זה להשיג את המוחלט בכלל. אם היא משיגה את המוחלט, יכול להיות שהיא מוותרת על המישהו. למרות שזה לא כל כך נכון, כי אם היא משיגה את המוחלט, יכול להיות שהמוחלט יותר להמנה אותך, להמנה אותך רק מישהו. זה... נגיד אני לדוגמה, לא מעניין אותי המוחלט, מעניין אותי הזוגיות, אבל לא מחפש, כי אני לא מחפש את המוחלט. לכן גם יותר קל לי, כי אני לא מחפש מוחלט. אם הייתי מחפש מוחלט, הייתי אומלל. מי שמחפש את האחדות השקרית, נדפק מהנפרדות שלנו. זה מה שדיברנו עליו אלפי פעמים. אוקיי, מה הבנת עד כאן? מה הבנת עד כאן? אני מסביר לך את המצב. עד כאן עשיתי לך סדר במה שיש לך בראש. סקירה. עשינו סקירת מערכות. הבנתי שאני באמת באמת מחפשת את האהבה המוחלטת. את מרגישה את זה גם כן? את כאילו מצליחה להתחבר לזה או בגלל שאמרתי את זה? אני מתחברת לזה כי אני זוכר, כי אני, הייתה סיטואציה בחיים שלי, אולי שהאהבה עברה אותי לגמרי שלא ראיתי חיסרונות של בן אדם והוא היה מושלם בעיניי. עד שהשעון עשה סיבוב. אה? עד שהשעון עשה טיק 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 וזה נעלם. כן, כאילו נתנו לך לטעום את זה. כן. זה רק מוחלטות, כי זה נעלם בסוף. הנה, רגע, ומה קרה שזה נפסק? רגע, חיצוני. רגע, ומה קרה שזה נפסק? לא משנה, הוא היה מושלם בעינייך, ולמה זה נפסק? כי... אבל רגע, הוא היה מושלם בעינייך? כן, אני ראיתי מושלם בעינייך. מה אני שואל? הוא היה מושלם בעינייך? כן. הוא עכשיו מושלם בעינייך? מה? מה אכפת לך אתה? לא. תעני למה שאני שואל, אני מדבר איתי. הוא היה מושלם בעינייך? הוא היה מושלם בעינייך, יכול להיות שהוא מושלם. לא, אני רגע, מה? יכול להיות שהוא עדיין מושלם בעינייך. זה יכול להיות, הוא מושלם בעינייך, כן לא שחור לבן, מה זה? אוקיי, אם הוא יכול להיות שהוא מושלם, אז הוא לא מושלם. בסדר, מה זה יכול להיות שהוא מושלם? עכשיו אני אגיד, למה הוא לא מושלם בעינייך? כי הוא לא רוצה אותך. זאת אומרת שהוא לא היה מושלם בעינייך גם בהתחלה. הוא היה מושלם בעינייך בתנאי שהוא רוצה אותי. אז זה לא מושלם. מושלם פירושו כולל אופציה שהוא לא רוצה אותי. מבינה? לא, את מבינה מה אני... אני מבינה, אבל אני לא יכולה להרגיש את זה. אז הרגשתי פשוט. לא, לא. פעם, אני רוצה להוכיח לך שגם אז לא הרגשת את זה. את הרגשת משהו מאוד קרוב לזה, אבל זה לא היה המקורי. כי במקורי, אם את חושבת שזה מושלם, אז מושלם פירושו, כולל כל האופציות, אני מקבלת אותו איכשהו, גם הוא יירק עליי, גם הוא יעזוב אותי, גם הוא יבגוד בי, גם אותו שאתה מושלם. אומרת, לא, הוא מושלם, תקשיב, אתה מושלם, אבל כל הזמן שאתה לא זה וזה וזה. אז את לא מקבלת אותי איכשהו אני, את מקבלת אותי איכשהו אני, רק
אימא. אני הרגשתי את השלמות רק כשהייתי מאושרת. כשהוא שידר לך שגם הוא רוצה... לא, נגיד נעזוב אותו רגע, אז כן היו מצבים בחיים שלי שהרגשתי קרובה לשלמות, שהכל היה... חווית משהו מאוד קרוב לתחושה של מושלם. כן, שגם יש קונפליקטים וגם דברים קשים וזה היו בסדר, אבל כי גם לא הרגשתי, לא היה לי רגש רע מהם. אז זה היה התנאי שלי. הוא היה לך רגש רע מאוד מצומצם. הוא היה לך כמעט בתת מודע אולי, ולא במודע. אוקיי, זה לגבי תחושה של שאת אוהבת. גם הרגשת שאוהבים אותך? כן. אוקיי. אבא שלי יודע. אם היית חובה שאוהבת אותך בשלמות, לא היית מחפשת שמישהו אחר יאהב אותך. איך יכול להיות אמא שלי אוהבת אותי ואבא שלי אוהבת אותי יותר? אוהבת אותי בשלמות ואוהבת אותי יותר? מה, אני צריכה לעשות דרמינים? אז אבא שלי אוהבת אותי בשלמות. את הבאת מה אמרתי? אין דבר כזה, הוא אוהב אותי בשלמות והוא אוהב אותי יותר. אין דבר כזה. אוקיי. לא, בשלמות הזאת, אבל אתה יודע. לא, את חובה, אוקיי, אוקיי. מדינה, אבל... יש עומק לשלמות. אין עומק לשלמות, שלמות זה שלמות. או שהכוס מלאה או שהיא לא מלאה, אל צביך. כן, יש כוס מלאה. אין, אין, אין דבר כזה, אין דבר כזה. אתה מדבר דברים לא הגיוניים, אין דבר כזה. אין, לא מלא או לא מלאה, אל צביך. אל צביך, נו. אוקיי, אז אני מחפשת משהו, אבל באמת זוגיות זה הדבר שהכי קרוב לזה. כי זה, אני חושבת, זה שם מספיק חזק בשביל לעבר אותנו מול החסרונות של כל אחד, פחות לשעתיים עד שנתיים. ומה ההמשך? ומה המצב כרגע? כרגע... ולמה את לא הולכת להשיג את המקורי? כי ברגע שאני כן, ואז בפרדוקס הזה גם שברגע שאני רוצה להגיע לשלמות, אז אין שלמות. לא, בוא נעשה את זה יותר פשוט. נגיד שאת אומרת, אני רוצה להרגיש שאני אוהבת את עצמי. בוא נסתפק בלאהוב את עצמך. עכשיו, אם את אומרת, מה אני צריכה לעשות כדי לאהוב את עצמי? פירושו להפסיק לרצות לנסות לאהוב את עצמך. לאהוב את עצמך, פירושו גם שאני שונא את עצמי. בוא נצמצם. ונגיד שאת אומרת, אני רוצה זוגיות, כי בזוגיות אני אוהבת את עצמי, ובזוגיות אוהבים אותי. בוא נדבר עלייך, נגיד, אוקיי? מסקנה, אם תצליחי לאהוב את עצמך בלי זוגיות, תוכלי להשתחרר מהרצון לזוגיות. בסדר? נניח, נניח. עכשיו, בוא נבדוק מה את יכולה לעשות כדי לאהוב את עצמך בלי תנאים. עכשיו, כל, מה זאת אומרת לאהוב את עצמך בלי תנאים פירושו? לאהוב את עצמי, גם אם אני לא אוהבת את עצמי. את מבינה את זה? תראי, מה זה לאהוב את עצמך בלי תנאים פירושו? גם אם אני אשנא את עצמי, אני אמרוצה מזה. אני לא אשנא את עצמי. ואם תשנאי את עצמך? רגע, את מסכימה איתי שיש אופציה שגם תשנאי את עצמך? לא, אני לא אוהבת את עצמי, אם אני אוהבת את עצמי בדיניים, אז לא, זה לא... את קיימת? את קיימת? כן. אוקיי. כקיימת, יש אופציה שתשנאי את עצמך, ויש אופציה שתאהבי את עצמך, ויש אופציות באמצע, נכון? כן. את מבינה שכמנגנון, יש מנגנון, מבינה שהמנגנון מסוגל לאהוב את עצמו, לשנוא את עצמו, ובאמצע? מבינה? עכשיו, לאהוב את עצמך פירושו, לאהוב את זה, שיש אופציה שאני לא אוהב. רגע, את מבינה את זה? אין אופציה, אם את קיימת, אז יש גם אפשרות לאהוב, גם אפשרות לא לאהוב. אין מילות. אבל אם אני אוהבת את זה, אם אני אוהבת, אז אני לא אוהבת. אבל את צריכה לאהוב, למרות שיש פה משהו שהוא לא נכון אפילו בניסוח. כי אם אתה שם לי את האהבה והשנאה, אז זאת אומרת, אני אוהבת, את זה שאני אוהבת ולא אוהבת, למה אתה עוטף את זה באהבה? זה כבר לא אהבה בכלל, זה משהו אחר. להגיד אני אוהבת את זה שאני שונאת את עצמי, זה כבר לא מסתדר כל כך, כי זה כבר, כי זה כבר לא נקרא אהבה. זה אולי משהו אחר. בוא נקרא לזה להכיל. כן, בוא נקרא לזה להכיל. להכיל, אבל מה הבעיה? שאתה גם צריך לקבל את זה שלא מקבל את עצמך. אתה מבין, זה כל דבר, כל הגדרה שלא תיתן, היא לא נופלת על זה. כל מה שאני בא להגיד, בוא נגדיר, מה זה נקרא לאהוב את עצמך? לחשוב שאת מושלמת? לחשוב שאת מושלמת פירושו בלי לרצות לשנות, נכון? כן. את רוצה לאהוב את עצמך עכשיו, רוצה לאהוב את עצמך בשלמות. כן, רוצה. או לשנות את עצמך, שאני משלמת. לא, רגע, חכי, אוקיי, את רוצה לאהוב את עצמך. לא, זה אותו דבר. את רוצה להגיע למצב שאת מקבלת את עצמך איך שאת? כן. הדבר הכי מהיר, הדרך הכי קצרה לעשות את זה פשוט עכשיו. את נסי לשנות כלום. כי כל דבר שאת עכשיו תנסי לעשות כדי להגיע לזה, מה את בעצם אומרת? אני לא מקבלת את איך שאני עכשיו? מה הבנת? את הבנת את זה? כן. מה הבנת? שבשביל לאהוב את עצמי,
בוא נגדיר, מה זה נקרא לא תצטרך בשלמות? אוקיי, מה זה? לא לרצות, לא לחשוב שאני צריכה להשתנות. זה חוזר הפרדוקס. זה חוזר הפרדוקס. נכון, נכון. ולא לרצות לשנות את עצמי בכלל. ואז למעשה אני צריכה לאהוב את זה שאני רוצה לשנות את עצמי, כי זה חלק מהמנגנון שלי. לא? זה לא בדיוק מה שאמרת, אבל זה סתם. נכון, זה היה שונה. נכון, נכון, אנחנו עושות אותה גם אבל. יש פה בקיצור פרדוקס. יש פה פרדוקס. כן. שהדרך אל האוש, זה שאתה מחפש את האוש, זה בעצם אני לא מאושר. נכון, נכון, נכון. וגם אם אתה קצת לא מאושר, נניח שאתה קצת לא מאושר, כדי להגיד, כשאתה אומר אני רוצה להיות מאושר, מה אתה בעצם אומר? אתה בעצם מחדד את זה שאתה לא מאושר. אז איך אתה מספר את מאושר אם אתה כל הזמן מחדד את זה שאתה לא מאושר? ובגלל שאין לך פתרון מה את עושה, את מנסה למצוא חיקויים. נכון? והחיקויים הם חיקויים. נכון או לא נכון? מה את אומרת? מה עושים? עכשיו, יש פה בעיה יותר חמורה, כי לכאורה, וואלה, תודה רבה, הבנתי, אין איזה פתרון, מפסיקה לחפש להיות מאושרת, מפסיקה לחפש את השלמות וזהו, סגרנו אותנו, כי אין טעם לחפש. נו, אז תפסיקי לחפש. אומרת, לא, אני לא יכולה להפסיק לחפש. מבינה מה אני אומר? כן, למה אני יכולה להפסיק לחפש? כי את לא בטוחה שאין אפשר. שהרגע שעכשיו, לגמרי מבינה שזה גם טוב וגם רע, שזה נגמר ושהוא צרק אותי. ואני מבינה שאני צריכה להכיל את הרגש הזה עכשיו, כי אחר, אם לא היה את הרגש הזה עכשיו, גם ההתלהבות של הסיפור הבא לא תהיה קיימת. וכאילו, ואני מבינה שאני צריכה להיות נכונה להיות עם זה, כאילו, להיות עם זה עד הסוף. לא, אז למה את לא מצליחה? אז למה את לא מצליחה? יכול להיות שאני מצליחה. אני מצליחה? מה זה יכול להיות שאני מצליחה? אתה רעב? יכול להיות שאני רעב, אני לא יודע. מה אתה תחליט? יש לך כסף? יכול להיות, לא יודע. מה אתה תחליט? אתה רוצה או לא רוצה? מה זה יכול להיות? מה זה יכול להיות? אז אני מצליחה. אה? זה כל מושלם? עכשיו תגידי, כן. כל מושלם איש ושלמותו. מדהים. בעוד 10 דקות, נעצר בהפסקה, תקטרי שרע לי. ככה זה עובד, לא? אני לא מקטרת שרע לי, את לא מקטרת. שם שם, איזה חיוך רחב, סיפרתי שזה רכודי. כן, למה אפשר לקטר? למה אפשר לקטר? יש פה איזה משהו טריקי, אוקיי? אוקיי, מה אתה אומר עם כל המוח המתוחכם שלך? מה אתה אומר? אני אומר זה פונקציה רקורסיבית שאין דרך לצאת ממנה, זה מה שגורם לקריסה של המחשב, נכון? מה זה פונקציה רקורסיבית? זה מהלך, תהליך במחשב שפותר את עצמו במסעות עצמו. כאילו זה כמו, אתה המחשב עושה פעולה, ואז הוא משתמש באותה פונקציה של זה כדי לחשב את עצמו, אבל כדי שהמחשב לא ייתקע, צריך לפחות שיהיה בסוף איזה מקרה אחד שבו סיימנו. אבל פה אין מקרה אחד שבו סיימנו, כי בוא לא משנה איך תהיה את הגלגל, אתה ממשיך לרוץ בלופ, עד שאתה בגלל. אתה מעמיס דבר כזה. אובר לופ. אתה מעמיס על זה. נכון, נכון. זה מכיסת את הנחשב. לא, וזה לא עוזר. לא, כי ריסטארט, מתי עוזר ריסטארט? אתה אומר שבפעם הבאה שאני מדליק את המחשב, הפונקציה הזאת לא תרוץ. ואתה עושה את הריסטארט, ואז פעם הבאה שאתה מדליק את המחשב, זה כמו וירוס. כל פעם שאתה מדליק את המחשב, יש את הווירוס, עושה לך לופ, קורס את המחשב, זה. אני יכול לראות ריקורס הזה שקורות אצלי בחיים, כאילו את כל הזמן אומר, רגע, אני רוצה לקבל את כל מה שיש, אז אני לא עושה כלום, אני פסיבי לחלוטין. לקבל את כל מה שיש זה לקבל גם את עכשיו. כן, ואז אני עוד פעם אומר, טוב, אז אני רוצה לשפר את עצמי כדי להגיע למקום שאני באמת מקבל את כל מה שיש. זאת אומרת שאני לא מקבל את זה שאני לא מקבל. נכון, אז באמת אני חווה את הריקורס הזה, כאילו אני חווה את הברגן הזה. בגלל זה אני כל הזמן, אני יום פסיבי, יום אקטיבי, יום פסיבי, יום אקטיבי. אבל לא מצליח, את הסיסמאות האלה שצריך לקבל ולאהוב את מה שיהיה, שאנחנו כבר מכירים את הסיסמאות, הסיסמאות ידועות. תראו, הסיסמאות שצריך לאהוב את מה שיש, ותאהב את זה שאתה לא אוהב, למרות שגם את זה לא כולם מכירים. יש כאלה שמצפים לאהוב, רק לאהוב. אבל מתקדמים, אומרים, טוב, אני אוהב את זה שאני לא אוהב. אבל לא מצליח לאהוב את זה שאני לא אוהב, לא מצליח. אז מה? אז מה עושים? אז מה עושים? נו, מה עושים? מה אליעד הסביר 1,000 פעמים? מה עושים שלא יודעים מה לעשות? נו, מה עושים? הכל.